אתה אוהב שאימא לידך? מה עשית פריסה? אתה אוהב שאימא לידך? כן, רוני? מה זה, אתה מלטף אותי? חיים שלי, תביא לי נשיקה. מה זה? טלפון? מצלמה? אתה אוהב שאימא לידך? כן? אתה אוהב את אימא? מי אוהב את אימא? אך, אך, מי אוהב את אימא? מי? מי אוהב את אימא? אני יכולה עליך, אני לא יכולה.